ביאליק. אז איך ביאליק בשירו האחרון מבטא את רחשי ליבו? השיר נקרא פרידה. ואני לא ידעתי. אתה אשיחם איתי, אל אשר אשיחם, ושכנתם בתוכי לעולם. ובצר ללבבי בנחר, כי יתקפו געגועיו, ובאתי אל פינת סתר ושלפתיכם אחד אחד. עד עומדכם לפניי כולכם כבודה רבה וגדולה. וצרופים מכל סיגיכם, תגלו לעיניי פתאום, והנכם כלילי חן וחסד, ועטורי יפעה שבעתיים. ומעמיד במסדר את כל אוהביו ומכריו ומזכה אותם, כי אולי לא יפגוש אותם שוב. וזהו בעצם שירו האחרון של חיים נחמן ביאליק. הניתוח אגב הצליח, החולה מת, וכעבור 5 שבועות, עוד בקיץ 34, גיניתי מכנס ישיבה של מועצת המושבה רמת גן, ומתקבלת ההחלטה שהכביש הלבן, בניגוד לכביש השחור, או העמק בפונקציה שלו, הוא יהיה רחוב ביאליק.